בוקר טוב לכם. השגרה כבר כאן. אלא אם כן אתם מחשיבים את החגים והמועדים הלאומיים שבדרך כאיזשהו גשר ארוך שאתם מתכנים לעצמכם. אבל אם לא, זהו פסח מאחורינו, ולמעשה יש לי יום עצמאות, אבל אז עד שבועות עוד חודש ומשהו. בקיצור, לא באנו לדכא אתכם, אז בואו נעבור לעיתונים. אני מניח שהם יעשו את העבודה היטב הבוקר. הנה בישראל היום, חשד לפיגוע בארצות הברית, ירי למרכז יהודי בקליפורניה. אנחנו מדברים על אזור פאווי בסן דייגו, יש הרוגה אחת, אנחנו כבר יכולים לעדכן אתכם מעבר למה שהצליחו להכניס בעיתון. הרוגה אחת, אישה מבוגרת, גם פצוע ישראלי שהגיע לבקר במקום, וזה באשר לאירוע בסן דייגו. וגם בישראל היום, מיוחד רגע לפני ההשבעה ביום שלישי, כך תראה הכנסת ה-21, זה פרויקט של ישראל היום, וגם דאגה בליכוד, בסוף נשאר בלי תיקים. אחרי החגים כבר כאן, והמסע ומתן הקואליציוני בסיאו, כלומר אני מניח שהוא יועץ לסיאו, בחירים בליכוד משדרים דאגה, שלא לומר פאניקה, נתניהו ימכור אותנו לשותפות, רבים יישארו מתוסכלים. וגם המוציא לחם, כאשר חייגות המימון הנחגגות ברוב עם, אמנון לורד כותב על דווקא השמאל, מעניק לשנאה מקלט נוח, זה אפרופו הקריקטורה בניו יורק טיימס, אנחנו נדון בכך בהמשך התוכנית, הקריקטורה הבאמת מזוויעה שמזכירה ימים מאוד מאוד אפלים בהיסטוריה עם נתניהו בדמות כלב וטראמפ עם כיפה ולנתניהו גם קולר של מגן דוד, אתם רואים את זה כאן למטה בקטנה אם אתם מצליחים. וגם אלדד בק מדבר על כך שזה דפוס קבוע אנטישמיות של הניו יורק טיימס. אין לי מושג למה האשמות ישראל היום את השמאל האמריקאי ואולי גם את השמאל הישראלי, לא בהקשר הזה, עוזרים כאן, אבל זה מה שקורה בישראל היום. וגם הישראלית שחרתה בקולוסיאום מתנצלת, אבל זה רצח אופי. גברת, לא חורטים בקולוסיאום. היום הכל זה רצח אופי. אז פשוט לא עושים. נקודה. זהו. מה קורה בידיעות אחרונות? אמש בארצות הברית. נרצח, כלומר נרצחת, הם לא הספיקו לעדכן את זה, ופצועים במתקפה על בית כנסת, יריות על המתפללים, זה באותו אזור בסן פרנסיסקו, וגם כך מציירים שנאה, זו הקריקטורה האנטישמית שכאמור דיברנו עליה עכשיו בעניין של ישראל היום. וגם מחלוקת האסירים, אחרי שהתברר שישראל שחררה שני אסירים סורים בעקבות השבת גופת באומל, נשאלת השאלה, האם זו עסקה או רק מחווה של רצון טוב? היועץ המשפטי אמר, אפשר להעביר את זה נוכח הנסיבות המיוחדות גם בלי החלטת ממשלה, למרות שהחוק מורה על כך. במעריב, קליפורניה, הרוגה, הם הכי מעודכנים אגב, הרוגה מירי בבית כנסת, לפחות 4 בני אדם נפגעו, וגם עסקת באומל במוקד לבקשת רוסיה בשלושת השבועות לאחר שגופתו של רב סמל באומל הושבה ארצה, הודיע ישראל על שחרור שני אסירים סורים. וגם בושה בקולוסיאום על התיירת הישראלית שנעצרה ברומא אחרי שחרתה. היא אומרת, טעיתי, זה לא נעשה בזדון. וגם סדר אחרי פסח, הזוג נתניהו במימונה. עוברים לעיתון הארץ, נתניהו אישר בחשאי שחרור אסירים תמורת השבת גופת באומל. עמוס הראל בטור שלו כותב זלזול סדרתי, כאשר הוא מדבר על נתניהו והליכי קבלת ההחלטות. וגם דיווחים בארצות הברית, פצועים מירי, כאמור זו ידיעה שלא מעודכנת בכך שיש הרוגה באירוע הזה. וגם אנשי מודיעין במערב, מלזיה מסייעת לאיראן לייצא נפט ולעקוף את הסנקציות. ועוד משהו אחד, מגלי מוח, חוקרים הצליחו להפיק דיבור מניתוח פעילות מוחית. כן, זה מה שקורה בארץ. בואו נעבור קצת לספורט, מה אתם אומרים? בואו נראה מה קורה שם. גיא לוזון במוקד העמוד הראשי בשער של ידיעות ספורט. גיא לוזון זה אדם שאם אתם חושבים שלכם יש צרות בחיים, בקטע מקצועי, לא חלילה בדברים נוראים, אז תחשבו שוב. כי גיא לוזון הגיע למכבי פתח תקווה בניסיון להציל אותה, והוא עד כדי כך הצליח שעכשיו הקבוצה שלו, במקום להיות בצמרת הטבלה או לפחות במעלה הפלייאוף התחתון, אז היא כרגע רחוקה 2 נקודות מירידה, אחרי שאתמול היא מובסת על ידי אשדוד 0-3, אשדוד עצמה חוזרת לחיים. אבל מה שוודאי מעניין הרבה יותר את הישראלים, זה מה שקורה כאן. האלופה פרק 26, ברצלונה, שוב אלופת ספרד, בידיעות מבטיחים את המספרים ואת האחוזים, אז בואו נלך למספרים ולאחוזים. מלכת ספרד, קורעת רשתות. שימו לב למספרים מהאליפות של ברצלונה. 130 שערים, 86 מהם בליגה, 19 בגביע,
עוד שניים בסופר קופה, 23 באירופה. אני מזכיר לכם שברצלונה היא קנדידטית רצינית לזכות גם בליגת האלופות. זהו לאו מסי שעומד במוקד. עד כה יש לו שם 6 גביעים, 4 גביעי ליגת אלופות, 10 אליפויות, 3 אליפויות עולם למועדונים. בקיצור, המספרים כאן רק הולכים ונהיים דרמטיים הרבה יותר. והנה פה מה שאמרתי לכם על ליגת העל שלנו, אז פתוח, כמו שהייתה אומרת חנה מרון. בידיעות אחרונות מדווחים על כך שמי אמר שיש תיורדות בטוחות, אשדוד לא ממהרת להרים ידיים, והלוויינים, זה לא הלוויינים, זה הלוזונים, מוצאים את עצמם בסרט מלחמה. ככה זה שאתה מנסה לקרוא מלדים, כן? אז הלוזונים מוצאים את עצמם בסרט מלחמה, מה שאומר שבעצם מכבי פתח תקווה גם בסכנת ירידה, סכנין כבר המצב שלה כנראה גמור ואנוש, אבל אולי אללה יעזור להם. מה קורה בקריקטורות? בואו נבדוק איך הן חוזרות לשגרה, אם תרצו. אז הנה, במעריב, תוצאות הבחירות גרמו לירידה חדה במעמד הרמטכ"לים. תנו לי למד ה' שכיבות צמיחה. אוקיי. זה כאילו החרדים עושים ל... כן, גנץ, בוגי ואשכנזי, נכון? שכיבות צמיחה. בישראל היום, תהליך אוסלו הוליד את הביצה שנקראת עזה. לא משוכנע שזה בדיוק סדר הדברים, אבל נגיד. זה מה שקורה בישראל היום. בידיעות אחרונות, שימו לב לזבל שמשאירים הישראלים אחרי הפיקניקים והמנגלים של פסח ומוצאיו. ואף המשפחה אומר, חבל שהאימא הקולוסיאום מוציאה לנו בחול שם רע. לא, כי שם רע בארץ זה סבבה, אנחנו עם ה... כן, עם הזה שלנו אנחנו הולכים לחיות יותר בשלום, אולי. בהארץ, רק שנגיע הביתה לפני שיתחיל האירוויזיון. עוד פחות מחודש לשלושת מופעי האירוויזיון. שני חצי גמר וגמר אחד גדול. זה בעניין של הקריקטורות. עכשיו בואו נדבר עם חברי כנסת על הבוקר. תשמע, זה מה שקורה, לא, תראה, זה מה שקורה, קודם כל עשיתי אותך חבר כנסת, אז קבל חטחת על זה, ודבר נוסף, זה מה שקורה, שחוזרים לשגרה, אחרי כמה זה היה, 4 ימים כמעט בלי תוכנית, אין מה לעשות, אז בוא ספר, אני יודע שטרחת במיוחד. כן, בוקר טוב עידן, באמת הבוקר שאחרי החגים קשה, קצת קשה, אבל אנחנו נתאושש ונרוץ. אתמול חגגו ברחבי המדינה את חג המימונה, או שיש לומר חג הפוליטיקאים. מדובר במימונה אחרי הבחירות, צריך לשים לזה לב, אם הבחירות היו רגע אחרי המימונה, כנראה היינו רואים עוד יותר פוליטיקאים. ועדיין, גם פוליטיקאים שלא חצו את אחוז החסימה הסתובבו שם. נכון, נכון, אנחנו תכף נראה, נתחיל עם ראש הממשלה נתניהו. ורעייתו שרה ביקרו בבית יושב ראש סניף הליכוד באור עקיבא, קרוב לביתם בקיסריה, הם קפצו להגיד שלום, אנחנו יכולים לראות אותם בתמונה. גם השר לביטחון הפנים גלעד ארדן הגיע ללוד, ותראה מה הוא כותב בחשבון הטוויטר שלו. הגעתי ללוד לביתו של אח היקר, משה אוחנה, שבכל שנה החגיגות בביתו גדולות ומתרחבות ברוך השם, ותמיד אני זוכה מאמו המדהימה, רבקה, למופלט האישית וברכות שחבל על הזמן, רק שהתגשמו. מעניין מה הוא מקווה שהברכות, אלו ברכות התגשמו. אולי להיות שר חוץ, עידן. איזה תיק, שר חוץ, זה לא מכור כבר למפלגה אחרת בקואליציה? זה כנראה מכור. או לישראל כץ? רוב התיקים מכורים, כנראה... הוא עדיין יכול להיות שגריר באום אחרי שדני דנון מסיים. או שרת תחבורה. לזה הברכות? מה הוא צריך את כל הפקקים האלה? למרות שאולי הוא צריך את המשקפיים של נתניהו, ואז הוא יראה מחלפים ולא פקקים. כנראה. איילת שקד, זאת ש... נשארה בחוץ ולא נכנסה לכנסת ה-21. היא לא נראתה מאז תוצאות הבחירות, אבל הנה, גם היא הופיעה בחגיגות המימונה. כנראה לקראת המעבר לליכוד, היא כנראה זוכרת, היא הייתה במפלגת הליכוד, זוכרת שהמפלגה הזו זה הדבר החשוב ביותר להגיע... הייתה כעובדת של נתניהו, היא קיבלה משם משכורת, היא לא הייתה עדיין... אתה יודע, אשת שטח, פעילה, כמו שהיא תצטרך לעשות את העבודה. כן, אבל מכירה, מכירה את רזי הליכוד וחובדים שם בליכוד. אבל אני לא יודע אם זו הייתה מימונה של הליכוד ממש, או מימונה של עורכי הדין, כי היא גם כתבה שהייתה מימונה במבשרת ציון של עורכי הדין. השאלה היא למה הוא מתכוון? הוא מתכוון רק לליכוד, או שהיא נמצאת פה בגפה, ללא נפתלי? כי בדרך כלל שאומרים על מישהו שהמשיך הלאה, אתה יודע. זה פרש מאיזושהי זוגיות, בין אם מקצועית ובין אם אישית. את נפתלי בנט לא ראינו אתמול חוגג במימונה. חלילה שזה לא יישמע כבדיחה, אבל הוא כתב שהוא עוקב בדאגה אחרי המצב בסן דייגו, באמצע הלילה. הוא השר לענייני התפוצות.
טוב, נעבור לשר אריה דרעי. הוא העלה לחשבון הטוויטר שלו תמונה שלו, יחד עם הרב הראשי לישראל. אנחנו יכולים לראות מה הוא כתב. עם צאת החג הפסח, אני מאחל לכל עם ישראל מימון השמח וקיץ בריא. המימונה מסמלת האחדות והאמונה היהודית, אותה חווינו בחג הפסח, ואיתנו בכל שנה, תרבחו ותסעדו. אנחנו זוכרים. אז מה, בעצם מה הוא אומר? אחדות, רק תשמרו שבת ותקימו משפחה כמו שאני חושב שצריכה להיות משפחה וכאלה. ואז תהיה אחדות. איזו אחדות הוא מתכוון? שאלה טובה. עוד חברת כנסת שלא נכנסת לכנסת ה-21, חברת הכנסת היוצאת רחל עזריה, גם היא הצטרפה לחגיגות, ואיך לא? כמובן, במימונה ירושלמית. אנחנו זוכרים שרחל עזריה רצתה להיות ראשת עיריית ירושלים, הייתה חברת מועצה בעיר ירושלים, אז היא ירושלמית בנשמה. יפה. נסיים עם חגיגות המימונה, נעבור לאירוע מצייר שהתרחש בארצות הברית, דיברת עליו בכותרות הבוקר, הפיגוע בבית הכנסת בו נהרגה אחת מן המתפללות, חבר הכנסת יאיר לפיד צייץ הבוקר, הרצח בבית הכנסת בחג הפסח בסן דייגו הוא פשע שנאה ניתב, הלב עם הקהילה היהודית בפוואי, מנהיגי הקהילה היהודית כולם חייבים, סליחה, מנהיגים כולם חייבים לגנות ולטפל באנטישמיות לפני שהיא מגיעה לרצח. כל שלט, כל פוסט, כל אמירה אנטישמית מחייבת טיפול כאילו הייתה אלימות פיזית ממשית. שים לב שיאיר לפיד פחות או יותר עושה את העבודה. מבני גנץ כמעט ולא שמענו. הייתה איזו ברכה לרגל חג נבי שואב של הדרוזים ועוד משהו קטן לפסח באותה ברכה. חוץ מזה כלום. גם לא ראינו את נציין, גם לא ראינו באמת את בני גנץ אתמול במימונה, לא ראינו אותו כותב. מעניין איפה הוא. אין לאן זה ילך כל הסיפור הזה. גם איתמר בן גביר, שאולי יהיה חבר כנסת בעתיד, התייחס לפיגוע בעמוד הטוויטר שלו וכתב כשמאיירים איורים אנטישמיים בניו יורק טיימס ועוד ועוד, ועוד ועוד מאמרים אנטישמיים בעיתון זה, מה הפלא שיש מטורפים שמיישמים את המסר, תנחומים למשפחת הנרצחת ורפואה שלמה לפצועים. תנועת חב"ד תמיד נמצאת שם עם כל הלב. אני מבקש לחזק את אנשי חב"ד ביום העצוב הזה. כמובן שאיתמר בן גביר מתייחס לאותה קריקטורה שהראית בכותרות הבוקר של נתניהו וטראמפ. טוב, מה שמדהים וחבל זה שאנשים עושים שימוש. אמנם הניו יורק טיימס שיחק לידיים, זה באמת היה דבר נוראי. מבחינתי מה שהניו יורק טיימס עשה זה פשע שנאה אחד גדול. אבל צריך לזכור שמעבר לניו יורק טיימס ומעבר לשמאל האמריקאי, יש חתיכת ימין אמריקאי שדוגל בעליונות הגזע הלבן, שאומר שגם אנחנו, אמנם חלקנו, אתה יודע, גוון אורנו דומה לשלהם, אבל הם רואים בנו כשמים והם אנטישמים. עצור. מה לעשות? אז צריך גם לזכור את זה, למרות ששוב, במקרה הזה, בן גביר ואחרים צודקים, הניו יורק טיימס עשה כאן פשוט פשע שנאה לכל דבר ועניין. תודה נדב, אני עוד חוזר לך בהמשך. עכשיו חבר כנסת על הבוקר. מיכאל מלכיאלי, חבר הכנסת משס, שלום. שלום וברכה, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, קודם כל תרבחו וצעדו. בהחלט, גם לך ולכולם, שנרווח ונצעד, שנתחיל את הקיץ הזה באמת בבריאות. צריך לזכור שהחג הזה הוא חג של אמונה, חג שציימנו זה עתה את חג הפסח, ציפינו שהמשיח יבוא, ציפינו לגאולה, וזה לא קורה. ויש מתוכנו מי ש... אתה יודע, קצת נחלש, קצת כואב, אז ככה לוקחים חג חדש, אומנם הוא לא חג כל כך עם, מה שנקרא, בכמות שנים כמו חג הפסח, ומחזקים בהם את האמונה, ואומרים, אסור להתייאש, וכמו כל דבר טוב יגיע בסוף, בעזרת השם. כן, בהחלט, והחג הזה הפך להיות חג של כל עם ישראל, לא רק של יוצאי מרוקו או צפון אפריקה בכלל, וזו מסורת מאוד מאוד נחמדה. איך תחגוג אתה היום? איך הרב דרעי, אולי אתה מצטרף אליו לחגיגות? אז אתמול, ברוך השם, חגגנו בעיר אלעד, יחד עם נשיא מועצת חכמי התורה, הרב שלום כהן, יא הרב בעדני, הראשון לציון הרב יצחק יוסף, אלפי אנשים, באמת אלפי אנשים שהגיעו יחד עם יושב ראש התנועה, תנועת ש"ס, לשמה, לחגור כמובן בזמורת, המופלטות המסורתיות, אבל בעיקר, והחשוב שבהם זה המסר של הרבנים לנו, לעם, לשלוחי הציבור, ובכלל לכל מי שהיה שם, על המעלה של היום הזה, על ככה, לקחת איתנו איזשהו מטען לקיץ אחרי כל כך הרבה ימים של חגים. היום עדיין יש חופש לילדים, אז ככה אנחנו מנצלים את היום האחרון לפני תחילת המושב גם להיות איתם.
כן. אז באמת הישג אדיר שלכם בבחירות האחרונות, 8 מושבים בכנסת, אתם המפלגה השלישית בגודלה והמפלגה החרדית הגדולה. לא, בעצם אתם בשוויון עם יהדות התורה, אבל עדיין, זה לא משנה. את המנדט השמיני של יהדות התורה הם לקחו משס, אז עדיין המפלגה הגדולה. טוב, אבל תראה. זה יד שתכנסים לב אליהם. כן, אין שום בעיה, אבל אני מוביל אותך דווקא למקום אחר. תראה, גם אתמול אריה דרעי קרא לאחדות, ואני מניח שגם אתה קורא אחדות, לא במובן של ממשלת אחדות, אלא בעם. ונשאלת השאלה, האם אין כאן איזושהי בעיה מובנית? כי בסוף, ממה שאני מבין אחרי נאום הניצחון של אריה דרעי, לא הנאום הדברים אתמול במימונה, זה שצריך לקרב לבבות, אבל כמו שאתם הייתם רוצים. כלומר, שמירת שבת, ואנשים שיקימו משפחות כפי ש... אתה יודע, המסורת היהודית הייתה רוצה. אז איך אפשר לאחד? הרי בסוף יש אנשים, ואנחנו בזמנים אחרים כבר. אז תראה, אתה יודע, יש מסמך שהוא לא כתוב, קוראים לו הסטטוס קוו. כן. סטטוס קוו בעצם אף אחד לא מרוצה ממנו, אתה יודע? ולכן הוא מסמך טוב. כי אם המסמך הזה, רק הציבור החרדי היה מרוצה. אתה יודע כמה צפרדעים אני בולע ככה ברוח הפסח, צפרדעים, בעקבות המסמך של הסטטוס קוו? רק מה אני אומר לעצמי? בדיוק כמו שאתה אומר, הרי אני בסוף חי במדינת ישראל. יש כאן מאות אלפים שאינם דתיים, שרוצים לחיות כאן, ואני בסוף לא רוצה, לא מקיים כאן מדינת הלכה. בסוף אני יודע שצריכים למצוא את האיזונים הנכונים ושכולנו נוכל לחיות פה. עכשיו תראה, ברגע שאני כאדם חרדי לא מרוצה מהמסמך הזה, לא, או המסמך הבלתי רשמי הזה, ואומר יש כאן הרבה פריצות במדינה שאני כאדם חרדי לא יודע לחיות עם זה, ואני כאדם חרדי לא מחנך את ילדיי על פי זה, ואני לא מרוצה ממנו. ואדם החילוני אומר, תקשיב, יש כאן הגבלות שכמו תחבורה ציבורית ושמעת, הזכרת הניסורים, שהוא לא טוב לו עם זה. בסוף, אם אף אחד לא מרוצה מזה, כנראה שהמסמך הזה הוא מסמך טוב. כנראה שהוא בעצם כולם צריכים להתפשר בשביל שבסוף אנחנו רוצים לחיות כאן ביחד. אין לנו מקום אחר ללכת. יש לנו אויבים משותפים. בסניגו, בכל המקומות, זה שירה, לא בדק אם אתה חרדי או חילוני, הוא ראה שאתה יהודי, הוא היה אנטישמי, הוא הולך וירה בך. בסוף יש לנו אויבים כל כך מסוכנים מחוץ לגבולות המדינה. אנחנו צריכים לחיות כאן וללמוד לחיות כאן. אז אריה דרעי קורא לשלום בין כל חלקי העם, הוא שר פנים של כולם, ושר הבריאות החרדי הוא של כולם, ולא תראה שיש אפליה בין אחד לאחד. החוכמה היא לדעת לשמור על הסטטוס קוו, ולשמור על מרקם חיים, הכל כך חשוב לנו. אז תראה, אז בהקשר הזה, אני חושב שהחשש של ציבורים רחבים באוכלוסייה, גם אולי אנשים שנמנים עם תומכי מפלגת השלטון, כלומר הליכוד, הם שיהיה, בגלל היתרון המסוים שהושג למפלגות חרדיות, יהיה ניסיון ללכת ולחדד לטובתכם את הסטטוס קוו. נאמר את זה ככה. תראה, אני אומר את זה ככה. במשך המון שנים, ב-70 שנה האחרונות, היינו ביתרון הזה, ולא ראינו שמדינת ישראל נהפכה למדינה חרדית. זה אחד. שתיים, בסוף גם צריכים להפנים דבר אחד, שאולי יש כאלה שלא מפנים. בסוף יש משחק פוליטי, משחק דמוקרטי, שמי שמצטרף, מי שמקבל, גם משפיע יותר. הרי בסופו של דבר, אותם אנשים שחוששים, לא ראינו אותם בכנסת ה-19, כשהיה אותה קואליציה, לפיד ובנט, קואליציה חילונית, שהפרה את הסטטוס סקוו ברגל גסה לצד אחר. לא ראינו את אותם אנשים מזכים, רגע, איך אתם מסרים את הסטטוס קוו? מה אמרנו? נכון, המשחק הדמוקרטי נתן להם את היכולת למשול, הם מושלים ועושים את זה בצורה, תאמין לי, מאוד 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 כואבת לנו, הדתיים והחרדים. עכשיו, ומה אמרנו? זה המשחק, לא אהבנו את זה, אבל זה המשחק. אז מה קרה עכשיו? שיש קצת, הציבור החרדי קיבל יותר מנדטים, פתאום זה נהפך למשהו לכלי לא נכון, לכלי לא מוסרי, לפחד. אני רוצה קודם כל להרגיע את כולם. אנחנו לא ננהג כמו שלפיד ובנט נהגו, שהכל היה בשיח של שנאה וקוטביות. אנחנו לא שמה. אנחנו רוצים לשמור על החלקת האלוקים שלנו בחינוך, בעולם התורה, במסורת היהודית. רוצים לשמור את זה כמו שצריך. כן. אני מאמין שכל אדם, גם שהוא לא דתי, בסוף רוצה כותל, כמו שסבא שלו שהיה במרוקו, בפולין, לא משנה בכל מקום, התפלל בשופחה לציון ורחמים, הוא תיאר לעצמו איזה כותל, אוקיי. אני רוצה לשמר לו את הכותל הזה. חבר הכנסת מלכיאלי, לסיום, אתה חונך חברי כנסת חדשים אצלכם? אתה מסייע? כמה אגב חדשים יש? בתוך השמונה יש אחד חדש, אוקיי. אבל בעזרת השם השרים יתפטרו ויכנסו עוד צעירים וחדשים. מה שנקרא נורווגי כפול, או משהו כזה. תודה רבה לך, בוקר טוב. יום טוב, שלום שלום. יום טוב. אפשר לעבור עכשיו ללא לציטוט. טוב, עוזר אליך נדב, כן, מה על הפרק?
אז זה נראה כי השבוע כולם דיברו על החריטה בקולוסיאום, שציינת בתחילת התוכנית, שבוצע על ידי מנהלת להקת המחול הישראלית. כן. ככל שהזמן עובר מתבררים הדברים, זה נראה כמו איזה מעשה תמים, אבל טיפשי מאוד. בסרטון אחר שופץ ברשתות החברתיות, בו נראית אישה דתייה משליחה אוכל מבופה של בית מלון, בית הערכה שבו היא התארחה, בגלל שהוא מכיל קטניות. בואו נראה. נדמה לי שהסיפור הזה נכון, זו אישה די מסכנה, עם משפחה שחיה במקסיקו. משפחה שחיה במקסיקו, אישה, אני לא יודע להגיד מסכנה או לא מסכנה, אבל אישה שלא אוכלת קטניות, הדבר הזה יצבן אותה נורא, וראינו את התוצאות, הרשתות החברתיות, גם בטוויטר וגם בפייסבוק, זה באמת עורר שם שערה רבה. אז אני אגיד לך למה מסכנה, כי אחת הסברות הייתה שהיא תחת איזשהו טיפול רפואי, ולכן עלתה... כאמור, הסברה, שאולי עשתה את זה מתוך איזושהי אי-צלילות. אבל אתה יודע מה הכי מצער? שדברים כאלה בסוף מגיעים לכדי צילום, מכיוון ש... נכון, זה היה הדבר באמת הנורא, שמצלמים אותה שם. אבל אנחנו, מפה אנחנו נאמר שזה סרטון חשוב אולי, שאנשים יראו ויבינו, כי אחרי שחג הארוך הזה אנחנו רואים את החופים, את המקומות שבהם תהילו הישראלים, ושירו הררי זבל. אז זה עוד סרטון שמראה כמה אפשר להישמר ולשמור על אחדות בעם, על התנהגות נכונה. אז כל זה מראה לנו גם הקולוסיאום, גם האישה הזאת, גם הררי הזבל, כל זה מתחבר לנו. היה אגב סרטון נוסף בהקשר הזה, ואז מראים את המשפחה, ואז מראים למישהו, יש שם דו-שיח בין האנשים, ואחד מהם אומר, זה יפה ככה לצלם, כלומר לא בעברית, הכל נעשה באנגלית. אני לא יודע אם בספרדית או בסעודית. זה אנגלית, אנגלית. כן, באנגלית כזאת... מקוטעת, מגומגמת, ואז מישהו אומר, כן, אבל אתה נתת לי קטניות. אז טוב, תשמע, גם יש גבול מסוים למה שקטניות יכולות להעביר בן אדם על דעתו, אבל כאמור, יכול להיות שיש כאן גם היבט נוסף לסיפור הזה. מה עוד? נעבור, איך לא, למימונה שוב פעם, נקרא לה מימונה אשכנזית, אבל כמו שאמרתי, זהו חג הפוליטיקאים. כן. רק גרמן כתבת סרוגים, העלתה עם סרטון. בוא נראה מנהיגי ורבני הציונות הדתית חוגגים את המימונה, ושם היה רמז שאולי חבר הכנסת סמוטריץ' יאמר באיזה תיק הוא מעוניין. ספוילר? מתאים או חינוך? אם הוא הולך עם תרבות, שהוא יהיה ראש ממשלה. הסקופ אומר שהיום בערב הוא יגיד לכולכם איזה שר הוא יהיה. אנחנו צריכים להקשיב היטב לדבריו. כבוד הרב דרוקמן, בבקשה. ימים על ימים אלה עושים שעות המחוד לא בגלות. ימים על ימים אלה עושים שעות. ספוילר עידן, הוא לא אמר. זה המימונה הכי אשכנזית שראיתי בחיים. כן, כך אמרתי. וואו. חג הפוליטיקאים, הם היו חייבים. יפה. טוב, נדב אלימלך, תודה רבה, אני מניח שעוד ניפגש. תודה לך. להתראות. אנחנו מסיים כאן את החלק הראשון שלנו, ציוצי בוקר, אבל מיד אחרי הכותרות הבאות, אנחנו נהיה עם בוקר טוב כנסת, עם האורחים שלנו באולפן, עם כל הכותרות והחדשות. תהיו איתנו, יש הרבה על מה לדבר הבוקר. בואו.